שלום, כולן, כאן בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי וזה המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין ה-15 ל-22 בספטמבר 2018. המון אדמה בשמיים, זמן שגם גורם לנו לרצות מאוד להיות כמו פרדיננד הפר, ממש לשבת באחו, להריח את הפרחים ולהירגע. מצד אחד, מצד שני גורם לנו להיות מאוד פרקטיים, להבין שזה זמן שצריך להתבסס. Winter is coming. והחושים הביולוגיים שלנו מתחילים לאגור. זה זמן של פחות התחדשות ויותר ביסוס של הקיים. אנחנו מגיעים אל יום שוויון הסתיו בחצי הצפוני, יום שוויון האביב בחצי הדרומי, היום שבו בעצם שעות היום והלילה פחות או יותר שוות, ומעטה, לפחות בחצי שלנו של הכדור, חושך והלילה מתארחים, וגם לזה כמובן משמעויות שבטיות ושמניות ורוחניות. איך אנחנו עושים עבודה בעצם עם החושך? איך אנחנו עושים עבודה עם הצל, שנקרא shadow work? זה גם מתאים, כמו שמי שצפתה או צפה בלייב שהיה לי עם נוריאל בהיר, דיברנו לא מעט, ונוריאל הסבירה גם כן על ונוס בעקרב, כמה חשובה shadow work, ו... באמת, אנחנו רואים את זה בשבוע המתקרב. בואו נתחיל עם יום שבת. יום שבת, ה-15 לחודש, סך הכל בוקר של שבת שהוא די אנרגטי. יום מעולה לצאת החוצה, יום מעולה לפעילויות גופניות, ובכלל, להוצאה של אנרגיה מכל סוג, יום מצוין להרפתקה. ה-16 לחודש, יום ראשון, יום שיכול להיות קצת מבולבל, קצת שכחן מצד אחד, מצד שני הוא יכול להיות כזה כיף. כלומר, חבל שאנחנו, כאילו אנחנו מלאים בחגים, אבל חבל שאנחנו עובדים ביום הזה. ומאחרי הצהריים זה יכול להיות עוד יותר נעים, רק מבחינת תקשורת, לשים לב לתקשורת רגשית ביום ראשון אחרי הצהריים, לא להיות מלאים בעצמנו יותר מדי. יום שני, ה-17 לחודש, יום טיפה יותר קשה, יותר קודר, יותר שופט באנרגיות שלו. הירח גם בגדי, גם נמצא בצמידות לשבתאי, במרובה לחירון. יום שבו, בימים האלה, אתם יודעים, אני לא רוצה, אומרים לי, אתה הזהרת על היום הזה. אז תבינו שאנחנו מדברים על סאבטקסט, אנחנו מדברים על מוזיקת רקע, על סוג של מזג אוויר. ואם אני אתכונן נפשית ורגשית כמו שצריך ליום הזה, אז אני אדע שהולך להיות מזג אוויר שעלול להיות גשום, ואני אצא גם עם מטריה מהבית. במידה וירד איזשהו טפטוף, אני מוגן. היום שלי ימשיך להיות נהדר וסבבה, כי כבר אנרגטית אני מקוייל לא להחזיר את האש באיזושהי מידה, לא לפגוע חזרה, אלא להחליק. אבל אם אני לא הייתי מוכן, והגשם הזה תפס אותי בלי שום התכווננות פסיכולוגית ורגשית קודם, זה יכול לשנות לי את כל היום. ה-18 לחודש, בסך הכל יום די רגוע, יום שלישי, יום רגוע, יום שמצוין ללכת איתו באווירה שהיא יותר איטית, יותר ארטיסטית ורוחנית במהות שלה, להתרכז יותר בסיפוקים הקטנים שלנו. אתה יוצא יום כיפור, אני מקווה שאנחנו לא... אני לא אומר לאנשים פה ליהול ביום כיפור, אבוי לי. מתי יוצא יום כיפור? שאני לא אכשיל אתכם, חס וחלילה, חס ושלום. תגידו, האסטרולוג אמר לנו ליהול ביום כיפור, זה נוראי, טריפה ונבלה, וכל השיקוצים שאנחנו אכלנו ביום כיפור. טוב, אני לא מחובר פה לאינטרנט. בסדר, אל תאכלו ביום כיפור, רק אם אתם רוצים, תאכלו מה שבא לכם, ביום כיפור ובכל יום אחר. אז ככה, יום שלישי אמרנו די שקט, להתרכז בהנאות הקטנות שלנו, בעולם הפרטי שלנו, יום מצוין לזה וגם למוזות. יום רביעי ה-19, טוב, הנה סימנתי לי פה משהו אבל שכחתי, תראו,
מה שהסיר את שלוותי גם ב-17 וגם ב-18 לחודש, שב-19 יש את המרובע המדויק בין, שוב, בין אורנוס ומרס, כפי שאנחנו חווים כל כמה זמן בתקופה האחרונה, וזה זמן שיכול להיות קצת קריזיונרי וקצת של פיצוצים וקצת של מהירי חימה. אז צריך לשים לב לזה גם ב-18, גם ב-17 וגם ב-19. בכלל, ב-19 הירח גם על פלוטו, יש נטייה לאובר דרמטיזציה של הדברים או לאובססיביות יתר עם פלוטו על הירח. אנחנו יכולים לעלות גבוה מדי או לרדת נמוך מדי בלי לחשוב על ההשלכות של זה. אז לשים לב לרגשות שלנו ולא להיות שבויים של הרגשות שלנו. דווקא אחרי הצהריים נראה מצוין והערב נראים מצוינים. רק ההשפעה הזאת של המרובע בין אורנוס למרס זה השפעה שלוקחת אותנו כמה ימים קדימה, כמה ימים אחורה. אז מאוד לשים לב לטמפר שלנו, לעצבים שלנו, שאנחנו לא נתקשח עם אף אחד סתם בלי סיבה, ונהיה ניתוקים ויהיה, כמו שאומרים, מהפכות בחיים שלנו, שאנחנו מזה לא צריכים לדעת בכלל. אלא אם כן, אתם יודעים, צריכים לחדש משהו, וגם אז עושים את זה בצורה נכונה. בדיוק. ג'ורג'יה לא פה הערב, אבל אני משלים לכם, לא? קצת בידור. אז יום חמישי ה-20 לחודש, מיוחד בבוקר לשים לב לעצבים, בוקר מאוד אנרגטי, מצוין לפעילות גופנית, מצוין לסקס, אבל במערכות יחסים לשים לב שלא יהיה לנו חיכוכים שם. יכולים להתעסק עם דברים לא גמורים ביום חמישי 20 לחודש. היום טוב לצאת בו מהשגרה. זה גם מתחיל איזשהם יומיים חשובים מהבחינה הזאת שמרקורי, כוכב התקשורת שלנו, נכנס לצמידות עם המלך, צמידות עם השמש, קזימי. הוא יהיה בלב השמש מה-20, 21 וגם ב-22 קצת. זה זמן מצוין לעשות ויזואליזציה של איך היינו רוצים להמשיך ולנווט את חיינו קדימה, איזה רעיונות ואיזה מילים היינו רוצים להמשיך להוציא מאיתנו החוצה, איך אנחנו רוצים לתקשר ולהתראות בסביבה. כל אלה דברים שמרקורי קשוב אליהם בזמן הזה, כך נאמר על ידי העתיקים. זוהי צמידות עליונה, כלומר, כפי שאמר לי חיים המקסים מקבוצת אסטרולוגיה בישראל, חיים שדה, רציתי להיזכר בשם משפחה. אז צמידות עליונה יכולה להתקשר יותר דווקא לעניינים פילוסופיים ברומו של עולם, צמידות תחתונה יותר ארצית במהות שלה. אז פה מדובר יותר על הרעיונות שלנו והמילים שלנו ואיך הם מדריכים את חיינו. להיזהר מהגזמות ב-21 לחודש. גם הצמידות הזאת של הקזימי היא לא נטולת דאגות, הוא נכנס לקזימי במרובה לשבתאי, במולות לחירון. אנחנו יכולים לגעת בהרבה נושאים כאובים בזמן הזה, ללמוד יותר על הרבה פצעים אישיים שיש לנו ועל איך אנו צריכים בעצם להתגבר ולהתבגר מעבר אליהם. החוקים שאנחנו צריכים לאמץ כדי שהפצעים האלה יפסיקו לכאוב. וה-22 לחודש, מרקורי נכנס למזל מאזניים. כולנו הופכים יותר שוויוניים, יותר מרצים, יותר שותפיים, יותר דיפלומטיים. כשמרקורי במאזניים, אנחנו מחפשים צדק, אנחנו מחפשים שוויון. בסך הכל, ה-22 הוא כיף של יום, הוא גם מביא אותנו אל יום שוויון הסתיו, שיהיה ב-23 לחודש. גם יום מצוין בפני עצמו, לעשות התכווננות, להכין את עצמנו אל החורף, להבין במה אנחנו צריכים להשקיע את האנרגיות שלנו כרגע, מה אנחנו צריכים לבסס, ולברך שכך יהיה. אז באמת שיהיה לנו חגים שמחים. תודה שאתם מקשיבים. כמובן, אנחנו חסרים לנו עוד שני אנשים לקבוצת מתקדמים,
וגם קבוצת מתחילים שנפתחת, מוזמנות ומוזמנים ליצור איתי קשר ולייעוצים אישיים. ותודה על כל לייק, תודה על כל כתובה, תודה על כל שיתוף, כי זה חושף את הסרטונים האלה לעוד אנשים. שנה מצוינת, חגים שמחים, תודה שהקשבתם. להתראות.